תנו לי 10 דקות מזמנכם ואראה לכם כיצד ליצור נכס אינטרנטי מניב ויציב. אני שמח להציג בפניכם את מילוקן. מי היא מילוקן? מילוקן היא חברת אינטרנט ושירותים בינלאומית אשר רשומה וממוקמת בגיברלטר. מייסדי החברה הם אסף לירן ובני רוקח, שני יזמי אינטרנט עם ניסיון והצלחות מוכחות. החברה היא יציבה פיננסית ונטולת חובות או הלוואות, והוקמה מההון העצמי של אסף ובני. תאריך ההשקה הבינלאומי של מילוקן מתוכנן ל-1.1.2013. תוכנית מילוקן מתאימה לכל מי שרוצה לפתוח עסק באינטרנט, לכל בעל עסק שרוצה יותר לקוחות, לא חשוב איזה עסק, לכל בעל אתר שרוצה יותר גולשים, לא חשוב איזה אתר, ולכל משווק ומרשת אינטרנט שרוצה יותר כלים, וכמובן לכל אחד שרוצה ליצור יותר הכנסות ויותר רווחים באמצעות האינטרנט. מילוקן מספקת ארגז כלים שמכיל שירותים ומוצרים שמתאימים לכל עסק, לא חשוב איזה עסק, ובואו נסביר לכם על השירותים והמוצרים. חשוב רק לדעת שכל המוצרים והשירותים מבית מילוקן מפותחים על ידי החברה, על ידי מחלקת הפיתוח של החברה, ולכן מילוקן תוביל ותציע פתרונות ומוצרים בחזית הטכנולוגיה העולמית תמיד. וכעת אעשה לכם סקירה קצרה על אותם מוצרים שהחברה מספקת. המוצר הראשון הוא אתרי אינטרנט. אתרי אינטרנט בממשק וורדפרס שמאפשר לבנות ולערוך את האתרים עם מגוון של תבניות מעוצבות ומתוכנתות לצרכים שונים, מבחר מודולים כגון חנות וירטואלית, קטלוג, מגזין, גלריות, פורומים, כמובן עם אינטגרציה לכל מה שצריך. וכן, שווי אתר כזה נע בין $600 ל-$2,500. בחבילה של מילוקן ניתן להתקין עד 5 אתרים, ואתם יכולים לראות פה מספר דוגמאות שכל אחד מכם יכול ממש תוך כמה דקות מעכשיו ליצור לעצמו אתר שכזה. המוצר השני הוא אחסון, הוסטינג, בו אנחנו יכולים לאחסן סרטונים, תוכן, תמונות, כמובן את האתרים שלנו, כמובן שאנחנו יכולים להקים בו אתרים שונים בפלטפורמות שונות. האחסון מבוסס על מערכת ניהול הנפוצה בעולם מבית סיפאנל. עלות אחסון שכזאת לשנה בכל מקום אחר נע בין $60 ל-$120 לשנה. המוצר השלישי הוא מערכת דיוור אלקטרונית רב-לשונית, אוטו-רספונדר, מערכת שמאפשרת לשלוח מסרים ודיוורים בצורה אוטומטית ומתוזמנת, מאפשרת לשלוח מסרים שיווקיים בצורה חוקית, מערכת בעלת אווירות דואר גבוהה במיוחד. המערכת כוללת עשרות תבניות מעוצבות לשימוש שלך, וכמובן מערכת של דוחות וסטטיסטיקות. מערכת הדיוור האלקטרוני של מילוקן עומדת בחזית המערכות הדיוור בעולם. מחיר שוק של מערכות דומות נע בין $240 ל-$300 לשנה לפחות. המוצר הרביעי שהוא ייחודי למילוקן הוא מערכת לניהול דפי נחיתה. מערכת שבאמצעותה אנחנו יכולים להקים דפי נחיתה ללא ידע טכני או ידע בעיצוב. דף נחיתה זה אותו דף שמיועד להעביר את המסר שאותו גולש שחיפש את המוצר או השירות שלנו חיפש. עלות דף נחיתה בשוק נע בין 1,000 ל-2,000 שקל לדף. באמצעות המערכת של מילוקן ניתן לבנות דפי נחיתה בקלות ובפשטות, במספר לחיצות כפתור, ללא שום ידע טכני או ניסיון קודם, ולהשתמש במבחר של תבניות של דפי נחיתה שהוכחו כתבניות מאוד יעילות ומאוד ממירות. המערכת אינה ייחודית ובלעדית למילוקן. מערכות דומות של דפי נחיתה עולות בין $150 ל-$300 לשנה לפחות. הנה מספר דוגמאות לדפי נחיתה, ואת אותם דפים שאתם רואים כאן, אלו הם דפים שכל אחד מהם מוקם בפחות מ5 דקות. המוצר הבא בחבילה של מילוקן הוא שירות הוידאו מייל. אם תמונה שווה 1,000 מילים, כמה שווה סרטון וידאו? באמצעות שירות הוידאו מייל אנחנו יכולים לקחת כל סרטון וידאו שאנו מצלמים באמצעות מצלמת אינטרנט, באמצעות אייפון, או כל סרטון קיים ביוטיוב, או כל סרטון שאנחנו מעלים לשירות מהמחשב שלנו. מילוקן מספקת לנו מבחר של תבניות מעוצבות, ובמספר קליקים אנחנו מציבים את הסרטון שלנו בתבנית הרצויה, ובלחיצת כפתור שולחים את זה לכל רשימת הדיוור שלנו, או לאיזה נמען שרק נחפוץ, וכמובן שאנחנו מקבלים דוחות
על מי צפה בסרטון שלנו, כמה צפה ועוד. השירות הינו ייחודי למילוקן. שירותים דומים בעולם עולים בין $600 ל-$1,500 לשנה לפחות. שירות נוסף נקרא מחייב הוידאו שלי. השירות הזה מאפשר לנו ליצור תוכן בכל תחום, ומאפשר לנו להפוך את הכישרון או הידע שלנו להון וממון. אנחנו יכולים להעלות את הסרטון הזה לשירות של מחייב הוידאו, להגדיר את עלות הצפייה הנדרשת ומאיזה נקודה בסרטון אנחנו מתחילים לחייב את הצופה. המערכת שומרת על התוכן שלנו ולא מאפשרת להעתיק או להוריד את הסרטון. בנוסף, מילוקן מספקת לנו מנגנון שיווק וחלוקת רווחים בין יוצר התוכן ומפיצי הסרטון באינטרנט. המערכת הינה ייחודית למילוקן ומאפשרת לכל אחד לייצר הון מהידע או הכישרון. שירות הבא, גם הוא ייחודי ובלעדי למילוקן, נקרא מפנה הוידאו שלי. שירות זה הינו שירות מתקדם שמאפשר ליצור תנועה ויראלית לאתר, לכל אתר, לא חשוב איזה אתר. השירות מאפשר לנו לבחור איזה סרטון שאנחנו רוצים מיוטיוב, לחבר אותו לשירות, ובסיום הצביעה בסרטון, הצופה בסרטון מועבר אוטומטית לאותה כתובת אתר שהגדרנו בשירות. בנוסף, אנחנו נהנים מיצירת הכנסות נוספות מפרסומות שמוצגות בשירות. ככה זה נראה, סרטון שבחרנו מיוטיוב, פרסומות שאנחנו מקבלים עליהם כסף, כפתורי שיתוף שהצופים משתפים, ובסיום הצפייה הגולש עובר לאותו אתר שאנחנו הגדרנו למערכת להפנות אותו אליו. השירות הבא בחבילה הוא הוידאו צ'אט. הוידאו צ'אט מאפשר לנו לבצע שיחות אודיו, וידאו וצ'אט ללא צורך בהתקנת תוכנה. בכל פתרון אחר בעולם ובשוק, כגון סקייפ, מסנג'ר, פייסבוק, אנחנו תמיד צריכים להתקין תוכנה, להירשם לאתר. כאן אנחנו פשוט שולחים לינק לנמען שלנו, ואנחנו יכולים לשוחח איתו עם וידאו, לשתף אפילו את המסך, ואנחנו יכולים לעשות את זה כבר בחבילת הבסיס של מילוקן עם 10 משתמשים בו זמנית. המוצר הבא הוא מחולל QR. QR קוד הוא הדרך החדשה בעידן של היום למשוך לקוחות חדשים מהאופליין לאונליין. המערכת מאפשרת ליצור קוד שבאמצעות הסריקה שלו עם טלפונים חכמים, סמארטפונים וטאבלטים, אנחנו יכולים להפנות את הגולש לכל אתר, לחבר אותו לרשימת דיבור, לשלוח לו SMS ועוד מגוון יישומים ופתרונות לכל עסק, לא חשוב איזה עסק. והיום תחום השיווק הסלולרי הוא התחום הכי חם בתחום השיווק והפרסום. מילוקן מספקת לנו מאגר עצום של תוכנות ומדריכים בנושא פרסום ושיווק באינטרנט, כלים שונים ועוד. עלות מאגר שכזה הוא $1,000 לפחות. וממש לאחרונה מילוקן הפתיעה אותנו ויצרה לנו רשת עסקים ונותנת לכל אחד מהלקוחות אתר עסקי משלו, כרטיס איינדקס עסקי משלו, שניתן לבנות כזה כרטיס ממש תוך מספר דקות, והאתר מצטרף לאיינדקס העסקים של מילוקן, בו החברים נהנים מההנחות של חברים אחרים ומעניקים הנחות לחברים וללקוחות אשר מגיעים מהאיינדקס של מילוקן. כן, הרעיון של מילוקן הוא מערכת שיווק אחת שמאפשרת ליצור מגוון מקורות הכנסה. מילוקן מאמינה שכל אחד יכול ליצור לעצמו הכנסה יציבה באינטרנט, כמובן לאחר תכנון והערכות מתאימה. מילוקן היא הבית שלכם באינטרנט. מילוקן מבטיחה לשמור על חדשנות מתמדת. מילוקן מאפשרת לכל אחד לייצר תזרים הכנסה חזק, מהיר וארוך טווח. על זה אנחנו נסביר בסרטון הבא. בעתיד ישקו עוד מגוון מוצרים ומגוון שירותים מבית מילוקן. אז עכשיו אתם בטח שואלים, כמה זה עולה? אנחנו במילוקן מאמינים שהמוצר הוא היקר, וההצעה שלנו חייבת לעמוד בפני עצמה ללא קשר להזדמנות העסקית. אז אם אנחנו סוקרים רק חלק מהמוצרים שדיברתי עליהם עד עכשיו, ממש רק חלק, 50% מהם, אנחנו יכולים לראות שמחיר השימוש המינימלי לשנה מתחיל ב$1,350 ויכול להגיע גם ל$3,820 למערכות המתקדמות. אבל מילוקן מאמינה שההצעה שלה חייבת לעמוד בפני עצמה, ולכן מחיר החבילה הוא לא $3,820, והוא אפילו
לא $1,350, והוא גם לא $1,200, ואפילו לא $1,100. מחיר החבילה של מילוקן הוא $999, אבל לא לשנה, מחיר החבילה הוא $999 לשנתיים. כעת אני מקווה שאכן הבנתם שהמוצרים של מילוקן מתאימים לכל עסק, לא חשוב איזה עסק. מילוקן היא המערכת המלאה, היחידה והמתקדמת מסוגה שקיימת בעברית. כמובן שלחברה יש גם שירות ותמיכה בעברית, ואתם יכולים לראות שגם המשרד האחורי כולו בעברית, וכמובן באנגלית, ובעתיד עוד מגוון של שפות. זוהי מערכת בינלאומית ועסק בינלאומי. בסרטון מספר 2 נסביר לכם בפחות מ3 דקות כיצד עושים כסף ומייצרים רווחים באמצעות תוכנית השותפים של מילוקן, ומיד אחריו תוכלו לצפות בסרטון מספר 3 בו תהנו מהטבות בשווי $3,000 ואף יותר, ותראו ותגלו את הדרך כיצד תוכלו להגשים את החלומות שלכם איתנו. אז להתראות בסרטון הבא, ביי.